שלום לכם. פרשיות תרומה תצווה הם כמו תאומים סיאמיים. קשה באמת להפריד ביניהם. פרשת תרומה שעליה כבר דיברנו, צועדת עם האיסוף כספים, מצב לאיסוף התרומות, והכלים המרכזיים, ארון, מנורה, שולחן וכו'. והיא ממשיכה, המסע ממשיך גם בפרשת תצווה, שהיא פרשתנו, ובעצם גם סוגרת מעגל. בסוף פרשת תרומה, כתוב ככה לקראת הסוף, ושכנתי בתוך בני ישראל, והייתם להם לאלוהים, וידעו כי אני אדוני אלוהים אשר הוצאתי אותם מארץ מצרים, לשוכני בתוכם אני אדוני אלוהים. הפסוקים האלה בפרק כ"ט מחזירים אותנו אל פרק כ"ה, ממש בסוף פסוקי ההתרמה, אומרת התורה, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכה. בעצם נוצרת פה איזושהי מסגרת שמתחילה בפרק כ"ה ומסתיימת בסוף פרק כ"ט. אבל כשמעיינים קצת יותר לעומק בחתימה, מגלים דבר מעניין. אומרת לנו התורה כך, בסוף פרק כ"ט, פסוק ל"ח, וזה אשר תעשה על המזבח. התורה עוסקת עכשיו בדיני המזבח, בעצם מתארת לנו את קורבן התמים. על מזבח כבשים בני שנה, שניים ליום תמיד, את הכבש האחד תעשה בבוקר, את הכבש השני תעשה בין הארבעים, עיסרון, כלומר, צריך להוסיף סולת בלול בשמן, וגם נסך רביעי טעים, קורבן בא עם מאפה, קורבן בא עם יין, ואת הכבש השני תעשה בין הארבעים, כמנחת הבוקר, וכן נזכור, תעשה לה לריח לכוח של אדוני. וממשיכה התורה ואומרת, עולת תמיד לדורותיכם, פתח אוהל מועד לפני אדוני, אשר יבעד לכם שמה, לדבר אליך שם, ונועדתי שמה לבני ישראל, ונקדש בכבודי. קידשתי את אוהל מועד המזבח, את אהרון ואת בניו הקדש לי, ושכנתי וכו' וכו'. סיום החטיבה הזו הוא פרשיית המזבח, באופן ממוקד, עניין קורבן התמים. אבל הפסוק אומר לנו, עולה תמיד לדורותיכם, פתח אוהל מועד לפני אדוני אשר יבעד לכם שמה, לדבר אליך שם. איפה זה שם? כשאני קורא את הפסוקים ברצף, עולה התחושה שהמדובר במקום המזבח. הרי התורה עוסקת פה בדיני המזבח, וגם אומרת לנו, עולה תמיד לדורותיכם, בטח אוהל מועד אשר יבעד לכם שמה. המילה שמה לכאורה חוזרת אל מה שהפסוק עצמו אומר, אל פתח אוהל מועד ואל המזבח. הדבר הזה עומד בסתירה לפרשיית אהרון. התורה התחילה בפרשת תרומה בצו לאיסוף תרומות. אחר כך היא עברה לדבר על אהרון, שכבר דיברנו על זה בשיעור הקודם, שמדובר בכלי המרכזי החשוב ביותר, כיסאו של הקדוש ברוך הוא יושב הקרובים, והאהרון הוא אדום רגליו, ושם אומרת התורה, ונועדתי לך שם, שימו לב למילים המאוד דומות, ודיברתי איתך מעל הכבורת מבין שני הקרובים, אשר על ארון העדות, כל אשר רוצה להיות חי בני ישראל. אז איפה אלוהים מתגלה? איפה אלוהים נועד? והמילה נועד היא מאוד חשובה, משום שהמקום נקרא אוהל מועד. המקום הזה הוא מקום התוועדות של הקדוש ברוך הוא לעם ישראל. איפה הוא נועד? בפרק כ"ה, בפרשת תרומה, כתוב שהוא נועד באופן מפורש שם. ושם מפורש, ודיברתי איתך מעל הכפורת, ואילו אצלנו, לכאורה, הביטוי שם חוזר אל עניין המזבח. חז"ל, שהוטרדו מאוד מן השאלה הזו, פתרו אותה על דרך שני כתובים המכחישים זה את זה, עד שיבוא הכתוב השלישי ויכריע ביניהם. בפרשת הנשיאים בספר במדבר, אחד הפרקים הארוכים בתנ״ך, בתורה, אומרת התורה כך, ובבוא משה אלוהי מועד לדבר איתו, וישמע את הכל מדבר אליו מעל הכפורת אשר על ארון העדות מבין שני הקרובים מדבר אליו. וממילא הוכרעה השאלה שלנו, אלוקים מתגלה מעל הכפורת. אלא שמשה, לפי הפירוש הזה, עומד בפתח ומקשיב לקדוש ברוך הוא. כך רש"י על אתר מציע, והאמת היא שאין זה הפירוש היחיד, גם בדברי חז"ל אפשר להציע יותר מהצעה אחת, אפשרות שהוא נכנס פנימה וזוכה שם לדבר השם. אבל הפתרון הזה בעיניי בעייתי כשאני מעיין בפרשייה
שקראנו החטא בפרשת תצווה, שקושרת באופן הדוק למדי בין ההתגלות לבין מקום המזבח, ולכן אני מבקש להציע לכם שיש שני מקומות התגלות במקדש. הרעיון הזה עלה כבר אצל כמה פרשנים, למשל ארליך הציע שהארון הוא מקום ההתגלות הקבוע, והמזבח הוא מקום ההתגלות בחנוכת המשכן. אבל אני רוצה להציע הצעה יותר דרמטית. יש שני מקומות התגלות במקדש, האחד נמצא במקום הארון בקודש הקודשים, והשני נמצא במקום המזבח בפתח אוהל מועד, שני המקומות, ולכן בעצם שני המקומות האלה נמצאים בפתיחה ובחתימה של מערכת דיני המשכן וכלה. כלומר, הפתיחה אומרת, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, עוסקת בארון ומדברת על מפגש שם, והיא מסיימת במזבח וחוזרת על הביטויים של משכון ושכנתי בתוך בני ישראל, בעצם יוצרת מסגרת המזבח מול הארון. הדבר הזה אגב יפתור בעיה מאוד עדינה ששמתי לב אליה כשעיינתי בפרשת הכלים. כשמעיינים בפרשת תרומה, אז בכל פעם שיש כלי מופיע השימוש שלו. כלומר, בפרק כ"ה כתוב לעשות שולחן, ובסוף הפרשה, בפסוק אחד, ונתת על השולחן לחם פנים לפני תמים. אתה שואל את עצמך, למה לעשות שולחן? התשובה היא, לשים לחם פנים. כשאתה מעיין בפרשת המנורה, פרק כ"ה, בסוף הפרשה כתוב, כיכר זהב תהיה סליחה, ואלה את נרותיה ואיר אל עבר פניה. כלומר, התפקיד של המנורה, צריך להדליק את המנורה, לא מספיק לעשות בפיזיקה של המנורה, כפתורים, פרחים, למה עושים עם המנורה? ואז עוברת התורה לתאר את דיני הבדים והפרוכת, שמדברת על המזבח בפרק כ"ז, ועשית את המזבח עצי שיטים, בסוף לא כתוב מה עושים עם המזבח. אין פסוק כפי שהיה על המנורה, ואיר. אין פסוק כפי שהיה על השולחן ששמים שם לחם פנים, כאילו המזבח עומד ללא שימוש. אני חושב שהחתימה שלנו בפרק כ"ט בפרשת תצווה, וזה אשר תעשה על המזבח, מנהירה. לא רצו לדבר על המזבח רק כאחד הכלים, רצו לחתום את פרשת המשכן עם המזבח ולתת לו מקום משמעותי כי הוא מקום התגלות. מכאן נפתח את הדלת לחשוב על הפער העצום בין המזבח לבין הארון. המזבח עשוי נחושת, הארון עשוי עצי שיטים מצופה זהב, המזבח שכל אחד יגול יכול להגיע אליו ולהביא אליו קורבנות, הארון שרק משה או הכהן הגדול ביום כיפור ובשעת הצורך נכנסים אליו. הפער הזה הוא פער מאוד נכון, אבל מצד שני רובד נוסף של הדברים הוא דווקא הדמיון. גם המזבח נקרא קודש קודשים, כך אומרת לנו התורה, פרק כ"ז, וביום כיפור מטהרים ומזים דם גם על הקודש הקודשים, גם על הארון, אבל גם על המזבח, להצעתי המזבח שבחוץ. בעצם המשכן הוא אליפסה ולא מבנה חד מימדי. אליפסה יש לה שני מרכזים, יש לה בעצם שני מוקדים, והדבר הזה בעצם נמצא בלשון. אם נשווה את התיאור של ההתגלות בארון אל ההתגלות במזבח, נראה כמה הם דומים וכמה הם שונים. בפרשת המזבח כתוב, ונועדתי לך שם. ובדיוק כך כתוב במזבח, בפרשת תצווה, ונועדתי שם לבני ישראל. ונקדש בכבודי, הכתוב אומר, אשר יבאל לכם שם לדבר אליך שם. התוועדות ודיבור. בארון אבל כתוב, ונועדתי לך שם. ודיברתי איתך. שני החלקים מיוחדים למשה. הן ההתוועדות והן הדיבור מכוונים למשה בלשון יחיד. ונועדתי לך שם ודיברתי איתך. לעומת זאת במזבח יש הבחנה בין התוועדות לבין דיבור. התורה אומרת, עולה תמיד לדורותיכם לפני אדוני אשר יבעט לכם שמה, לדבר אליך שם, ונועדתי שם לבני ישראל. ההתוועדות היא לכולם, הדיבור נותר למשה. נדמה לי שההבדל הזה מבהיר בצורה מאוד עמוקה את ההבדל שבין הארון לבין המזבח. אל הארון נכנס רק משה. הוא זוכה להתוועדות, הוא זוכה לדיבור. זה כוחו של הארון.
הארון הוא קודש הקודשים, הארון הוא חצר הפנימית, שרק מי שמורשה יכול להיכנס אליה, רק בעל מעלה של קדושה יתרה ככהן גדול ברגעים מסוימים, כמשה רבנו ברגעים מסוימים, שאלוקים קורא לו, הוא בא לשמוע את דבר השם. המזבח, המזבח הוא ציבורי. מבחינה מסוימת מעמדו של המזבח נחות, הוא בחוץ, הוא עממי, הוא עשוי מנחושת, כל אחד יכול להגיע אליו, הוא נראה לעין. מצד שני, במובנים מסוימים זה המקום החשוב ביותר במשכן, משום שבחוויה האנושית של עובד השם או עובדת השם, המזבח הוא המקום שבו האדם פוגש את הקדוש ברוך הוא. נסח את זה רגע בשפה אחרת, אל מול הדיבור האלוהי וארון הברית ועשרת הדיברות, עומדים עכשיו הקורבנות והמזבח. התמונה הזו היא בעצם השטחה של המבנה של הר סיני. כבר רמב"ן דיבר על הרעיון שהמשכן הוא הר סיני מעליך. מה, אנחנו עוזבים את הר סיני, מה נעשה, היכן מקומו של אלוהים בחיינו? אנחנו יוצרים הר סיני מעליך. בעצם הרעיון הזה הוא ממש אפשר לחוש אותו בפיזיקה שלו. כלומר, אם יש לי את ההר ולמטה עומד ההר, והעם מקריב קורבנות, הבה נזכר בשמות כף דלת, בנערי בני ישראל, במזבחות, במצבות. למעלה משה זוכה להתגלות ישירה אלוהית, ובתווך הזקנים, נדב ואביהו הכהנים, שמשתחווים אבל מרחוק, התמונה הזו ברגע שאני משטיח אותה על, על מישור, זה ממש מבנה המשכן. יש את הציבור, את העם, הוא פוגש את הקדוש ברוך הוא דרך קורבנות, דרך חוויה עממית, פיזית, מוחשית, דרך יצר האכילה, דרך חוויה שהיא חוויה מאוד חזקה, אבל היא מאוד תמונת חיים, פרות גואות, דם על הרצפה. פנימה יותר, עדינות יותר, בפנים, משה באינטימיות עם הקדוש ברוך הוא, לצורך העניין, אבל זה גם היתרון של החלק למטה. זה היתרון של המזבח. המזבח הוא במובן מסוים המקום החשוב ביותר, או לכל הפחות מקום שווה לארון מבחינות מסוימות. ובעצם מה שהתורה יוצרת פה, היא יוצרת פה מבנה שמצד אחד כל הזמן מכוון פנימה. מה, המהלך הוא ככל שאני נכנס פנימה, אני מתקרב יותר אל האלוהות כביכול. אני כביכול נכנס פנימה יותר ויותר אל מקום קודש הקודשים. מצד שני, התורה דואגת לקרוא למזבח קודש קודשי. משום שאם כל הרעיון של המקדש הוא מפגש בין אלוהים ואדם, והאדם הוא יצור חומרי, האדם הוא יצור אנושי, הוא דרוש, דרושים לו תקסים ופיזיות ומהלכים, ודאי בימי קדם קורבנות, אז במובן מסוים, המקום החשוב ביותר מבחינת החוויה האנושית, הוא דווקא מקום המזבח. וממילא, מה שהספיק לגבי המנורה ולגבי השולחן, פסוק אחד בודד שאומר מה עושים עם הכלי, דורש פסוקי חתימה, דורש העמדה מאוד מרכזית של המזבח, ולכן יש פה את הדיבור המפורט יחסית על קורבן התמיד, וזה אשר תעשה על המזבח, כבשים בני שנה שניים ליום תמיד, את הכבש האחד, את דיני העלאת הנרות, הם לא יופיעו פה. דיני לחם הפנים בפירוטם לא יופיעו כאן, אבל הקורבנות יופיעו גם יופיעו, כולל הנסחים, כולל המנחה, ואת הכבש השני תעשה בין הארבעים, כמנחת הבוקר, כנזכור, או להתמיד לדורותיכם פתח חול מועד, אשר יתוועד לכם שמה לדבר אליך שם. ונועתי שמה לבני ישראל ונקדש בכבודי. נדמה לי שהתמונה הזו, הולמת מאוד רעיון נפלא של הרב אברהם שמה, שעסק במאמר במגדים בחנוכות השונות, תמונות השונות של חנוכת המשכן בתורה. יש שלוש תמונות כאלה, האחת בולטת בויקרא, והיא כל כולה ענייני קורבנו, מה מקריבים ביום השמיני ואיך מקריבים, וירידת איך מתגלה הקדוש ברוך הוא בחנוכה הזו, וירידת אש מן השמיים ששורפת את העולה הכתרים והחלבים. לעומת תמונות אחרות שמדברות על ענן שמגיע אל המשכן, ואם נמשיך לשמות לויקרא, הקדוש ברוך הוא קורא למשה להיכנס אל המשכן. בסוגריים נגיד, יש גם את חנוכת הנשיאים במדבר פרק ז', אבל זה לא מעניין לנו. התמונה הזו שחונכים את המשכן בצורות שונות.
קשורה לזה שיש במשכן מוקדים שם. וזו אולי מחלוקת רמב"ן, רמב"ם מאוד ידוע, מה התפקיד של המשכן? לפי הרמב"ם, התפקיד של המשכן הוא מקום השראת שכינה, דיבור אלוהי, התגלות, ולכן מה החלק הכי חשוב במשכן באופן טבעי, לפי השפה הזוהר? אם נדבר על המשכן, למעלה, קבלת לוחות הברית, הארון עם לוחות הברית, המרחב של התקשורת עם הקדוש ברוך הוא, נבואה, התגלות. לעומת זאת, הרמב"ן מדבר על המשכן כמקום הקרבת קורבנות, כמקום קרבת אלוהים מתוך הקרבה. אז מה המקום הכי חשוב? המזבח. ולכן לפי זה, איך הונחים את המשכן? כשנקריבו קורבנות, כשתרד אש מן השמיים, לא ענן של התגלות, אלא אש שורפת קורבנות, אוכלת את הקורבנות. זה הרגע שבו המשכן מתחיל לתפקד. נדמה לי שעכשיו המבנה של תרומת תצווה מאוד חזק. שכנתי, עשו לי מקדש שכנתי בתוכן. שכנתי בתוך בני ישראל. פרשת אהרון, פרשת המזבח, משום שיש שני מוקדים בעצם למשכן. והתמונה הזו נעה על הציר שבין המעמד הגדול למעמד הקטן בהר סיני, המעמד הגדול שבו יש את עשרת הדיברות, שנכנסים לארון, שנמצא בקודש הקודשים, ופרשת המתווך שמביא איתו דיני קורבנות, שבעצם צועדים הולכים לכיוון המזבח. אחרי האמירה הזו בולטת שאלה חדשה, והיא שאלת מזבח הקטורת. מזבח הקטורת שאלה מאוד מעניינת, משום שאחרי החתימה הגדולה של פרשת תצווה, שכנתי בתוך בני ישראל והייתי להם לאלוהים, פתאום הופיעה פרשת מזבח הקטורת. כאילו שכחו אותה, והוא רגע, רגע, סגרנו את הדלת, תפתחו רגע שוב, נכניס את עניין מזבח הקטורת. שאר הפרשיות מובנות. כלומר, מיד אחרי החתימה, מופיע ענייני מחצית השקל, מופיעים ענייני הקיור, שזה כלי טכני לעבודת המשכן, מופיע עניין הקטורת והבשמים, איך מכינים אותם. כלומר, אני יכול בהחלט להבין שמחוץ לחתימה הגדולה מופיעים כמה עניינים שקשורים למשכן, אבל הם כבר מחוץ למסגרת. אבל מזבח הקטורת, מדוע הוא מחוץ למסגרת? כאילו יש פה תמורה בתוך המהלך ותוספת לתוך המבנה הקיים. כאילו פרשת המזבח יוצרת איזושהי תמורה במבנה של המשכן, מוסיפה עוד כלי שלא דיברנו עליו, הרי בתרומה לא דיברנו על מזבח הקטורת. אם הייתי בונה את המשכן רק לפי פרשת תרומה, אז היה שם ארון עם כרובים בפנים, מנורה ושולחן, ואחרי זה מזבח בחוץ, מזבח קורבנות. באה פרשת תצווה ומחדשת חידוש גדול, ועשית, ככה אני קורא בפרק למד, מזבח מקטרטורת, עצי שיטים תעשה אותו. כאילו התורה מוסיפה פה למבנה הקיים תוספת. מדוע? מה מיוחד במזבח הקטורת? אני חושב שהמיוחד שבו זה שהוא ממצע בין שני הקצוות. מצד אחד הוא מזבח. מקריבים עליו, עושים עליו פעולת הקטרה, הלשונות, שקשורות ממש מקבילים לדיני המזבח. ועשית המזבח, מקביל למילים שכך התורה תיארה את הקמת המזבח בספר בפרשת תרומה. התורה אומרת, ועשית את המזבח. עצי שיטים, עצי שיטים תעשה אותו, זה ממש נכון, עמידות שונות. אבל עצם העובדה שזה מזבח יוצר מיד הקבלה למזבח שבחוץ. גם המילים שעוסקות בקטורת, מחזירות אותנו למזבח הנחושת, למזבח הקורבנות. למשל, והקטיר עליו אהרון כתורת סמים בבוקר בבוקר, ובעלות אהרון בין הארבעים יקטירה, זה ממש המילים שעוסקות בדיני הקורבנות, ומדברות על בבוקר, ומדברות על בין הארבעים, אותם מילים פרשת המזבח. מצד שני, המזבח הוא זהב, המזבח בפנים, לא מקטירים, לא מקריבים עליו קורבן חי, אלא מקטירים קטורת, זה משהו כזה עדין. יותר מזה, התורה דוחפת את המזבח פנימה, אפילו ברמה הספרותית, והיא אומרת לנו ככה, ועשית את הבדים ארצי שיטים, וציפית אותם זהב, ושימו לב לפסוק הבא, ונתת אותו לפני הפרוכת, אשר על ארון העדות, לפני הכפורת אשר על העדות, אשר יברד לכם שם. והתורה ממש מדגישה, לא רק שמזבח הקטורת יהיה בפנים, אלא הוא יהיה מול הארון. היא מכוונת אותנו, ואפשר עכשיו להתווכח, האם יש פה משולש שהמרכז שלו זה מזבח הקטורת הקרוב יותר אל הפרוכת,
והמנורה והשולחן מאחור, או שהמנורה והשולחן מקדימה והמזבח נמצא באמצע, אבל המשולש שפניו פונוי מחוצה. אבל המזבח הוא בעצם ממצע בין השפה של הארון, שהיא שפה יותר מופשטת, שהיא שפת הזהב, שהיא שפה של התגלות, לבין המזבח שמדבר בסופו של דבר על כלי הקרבה שבו מעלים דברים, אולי הריח הוא המיצוע שבין הבשר לבין הרוח. אולי הריח של הקטורת או הענן של הקטורת הם היכולת להתקרב מבלי להתקרב. נדמה לי שהתמורה שאנחנו עומדים עליה פה היא שהתורה בהתחלה מציבה שתי עמדות יסוד. שני מרחבי דעת אלוהים, שתי תמונות, שני מרכזים, שני מוקדים שבהם ידיעת השם שונה בתכלית השינוי האחד מן השני. אחר כך באה התורה ואומרת, ואפשר גם שבמשכן יהיה נקודת מרכז שהיא מאחדת את שני הקצוות. באמת, אם הקטורת נכנסים פנימה, ובסיפור המגפה עם הקטורת יוצאים החוצה. הקטורת מחפרת, מאפשרת כפרה, גם בחוץ וגם בפנים. יש בה עניין מיוחד, פיזי לא פיזי, ענן קטורת, שיש בו מימד של ריח. אני מחבר פה כמה חיבורים שצריך לדון בהם, אבל אני חושב שעכשיו הפרשה מהתורה, פרשת תצווה, סוגרת מעגל עם פרשת תרומה, מציבה מוקד אלטרנטיבי, בשלב הבא יש תמורה שמאזנת ומחברת בין שני הקצוות, בבחינת מזבח ממצע בין המפגש המופשט למפגש המוחשי.